Oei, ik heb maar niet. Maar hebben ze een deden, staat met een beest, even kijken naar een keer mijn achem om je mishi rachem on hiel gelios mani, ki alle schoen mooi al de reuts geem. Wie gaat ze loonien, oes in de rachem, geen mishi eno je deeg, is na ik hem immer rachmonies. Als ik hele rachem had geen uksel aboe, je hem niet, maar machele, loi machele terug, le goede, we leiden kutten te zee, die kutten te zee, zich hem lezoinoi, rak lai de gula. Daar ja kent zich leden echt is nagen en rachmoen is. Zal ik goed gezet zich leren niet in de goede dijk, de goede maagelen terugloop, geen alcohol echt weer zich naar achter de mensen terugloop. Ze draaien wel dag op de dag, ze hebben dank gebracht, dus ik kan je even niet in de oedem, schraak niet eens. Maar is het niet genoeg, maar wat is de schem, de waan maken, hij niet de waan teuren, ze zeggen de oedem waan zoeken. Afapietje zei, we zetten die vrij, ze zei, we zetten die vrij teuren achter, in teuren gezien, toch een schietzig, zo is ze echt, moet je niet in de team met de moek om groen of macho. Shit, so it's actually like when you're in the tin, you can move them, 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 you can אוי ונוי, עברו צויח בכל פעם, בכל רגע, רחמון לסון. יכולים להבין ממש גונוי ונוי, עברו צויח בכל פעם, בכל רגע, רחמון לסון. על כאן ורחמון כזה, היא רק משה רבני. כי היה מנהיג ישראל, והיא הגיעה, מנהיג ויוסי, כי מה שהיה, היא שהגיעה, וכי לקיט מנהיג את בעצם, אני סמן זיין, סמן זיין, וכי נאמה, בואי בכל עשר, עשו לתאר יצמח, עד שיצמח צדיק. ומני, אמס מארץ תצמח שנאמה בוי וסשתך אמס ארצו סגריים כלואים שתהיה ואמס ושתכס מביזס וסגריים ותמיד חכומים שהם דשויים וצויים חיים בגוליס עד שאמס מארץ תצמח זה מושה שנאמה בוי תורס אמס הויץ בפי שלא יהיה מי שדוי ששכינה כמו יסוי ובגלל זה ואודם עין לעבוד מיד שיהיו בוי מיד ועד יאללה מן אורץ עד וחילה ונעשה בו אדון כל אורץ ביד והשקס פני כל אדומו ממני משקים ישרו אל המעצו ושיבים פונים של התוירו סגריים שיגל אל הדור שיבים פונים של תוירו נצוחם לדוי והוא ונדרני זה כל הנעשה סגריים סייב לקית אמרה יש מנהיגים שנקורים בשם רבי שנמידה מאלי אמוי סורס ולא ידע שאינם יכולים מפעילים להניג עצמם כנל ומכל שכן שאינם יכולים להניג אחרים והם לא יתלים גדיל לעצמם להניג אוי למצוח לירויס שלא להס מחויסם שלא ליתן לו הם תוי כבויס שלא יגיע מכינם השם רבי כי הם עצמם אינים חייבים כל כך כי יש להם יצא הרגו להן יגוע להם אך צריך לשמוע מאוד שלא ליתן לו הם תוי כבויס כי אינם נויס לנו הם תוי כבויס נסמוכים על יודם שיהי נקלו עם השם רבי הם הסידים ליתן להם חשב מחילה תוי סמך א' סגרם אין שם וראי דקה שאינו זה לאינן כורך הנאו סף סגרם סף אמידס מי שמחייך אסו אולם שלא בכך מועד איזה מועד יחס שולם גוליס גודל ויחבודו מיו אימויס תוכחו חויס דלת סגרם דוי דוי ודוי שוב דוי שוב כלוי משו דוי שמסו שם יסבור כמכן לכל דוי יש לנו שיח עבדס ורחמונס ותוירה צריך עובדה שאנחנו נוסף תוי שצריך לגלת שלום לפי בחינוס ולכן צריך לחב זה צריך שדאי לדוי שפי יוסי הדוי וכמו שאומר בקיבה תמי אני אם יש בדוי לזה מי שדאי לכי חסר שגרם שפקית אמרה אני כי איקי תיקנו אמינה היא הידי בחינס ריח נביא שיש לה אמרה נגו אמיתי שעל ידי זה כי איקי תיקנו אמינה היא הידי בחינס ריח נביא שיש לה אמרה נגו אמיתי שעל ידי זה נסבור אל המדמה ועל ידי זה נסתקנו אמינה כנעלה ובלוי בחינס נבינה ובלוי בחינס נביא אין המדמה בור אל המסיקה ואז המדמה מאירה ומבל בלס האודם באמינוס קוס ויוס זה בכינס יאמס הנוחש כעדב יביא בלם אדמה שמעור עבר מבאבול באמינוס קוס ויוס זה בכינס יאמס הנוחש כי כל המרח שם והקויס במקילם הם הידי כרחם אדמה שאינם מבוירר שאינם מבירר הם הסיכן שמעור עבר מבאבול לאיסם באמינוס קוס ויוס של שטיס ושקט שם זה יאמס הנוחש וכן יסו שעמדי על הסיני פוס כזה מוסן כשם זו חיקילם לנביאו הידי משה נבני רבן של כל הנביאים שאו ימני גלם איתי שלם והידי זה נסבור עבר נסתקן המדמה אצלם זוכי למינה שלם ומשם וכן פוס כזה מוסן מכילה אין שם, כתמלן, חלק בי סמל חס, סגרן, כלי משדק, צריך לחפש, אז זה הצדיק, בכין עצמו יש ממש, זוכר לבירי לשוליים, בכין עצמו ריח לבי הריח הקודש, כמי ובהם שלך הצדיק עובד, כניס כדאי בעינין יוסף, בכין עצמו, בחלק, לחיל יוסף, סבל כיתה לוחס, איקה, הניסויים, לה בחירו, היא רק מחמס, חיבר הנפש רגיף, איקה, חיבר יעידה, בכין עצמו, כוח המדם, שבעודם, שיש לכוח, לנטויס לכאן ולכאן, סגרם שדן יש לה בחירה, ותוהד הרב סגרם, כי מי שזוכר לבר המדם, אז זה חייתי זה למין השלמו, למין השכיר שהוא אלה מכירה, ואז יזכה לעלס דרך המדם, אל עצם השכל הפנימי, שהיא הנשמה להפך להפך,
כי כל הנפילה סבא ירידה של כל הרחוקים בשני סך, כי משם יסבוך הכל היה ידי שלא בירדי, שלא בירדי המדם, הידי יסקוב וסצדיק ממיתים, סמכי עדס עצמון, והידי זה נאבדי ונתרדי מן אוהלם, כי באמס הדס וחכם של כל בני אודם שבאוהלם, אפילו של החכום הגדולים הכל, היא רק בכינס כך המדם, שריבה מאירה בדמיונס כה יזבים, אימי שיסק לסך למיתים, כי הנביאים בעלי ריח הקודש, שערי צדיק ממיתים, כי יוצא בוהם, והידי זה נסכן מאוהלם, כי הידי זה נסגל להם, נסכין שאוהלם כנב, התוירה נעל, לחס בלחס ריח, דלת ידעו, צד כתלוחס, כסך, כולם דו נפש ושמסל. אלא הסתכל בעצמו, אם הינוקים מן החטא ואם היא קודש, ושמין הסבליס כדוי, ואם ידע בעצמו שעדיין לא הגיע לזה, כל שכן אם היא רוחק מתיקן זה כמו שהיא רוחק, כמו שמוציא עכשיו בה, ונסני רב, מצליח לידע שעדיין אין לצורוס השלמס, כי אם הידע הצדיק הגודו אל הקודש באמס. אבל בקדיש הסבליס ושלמס, שכשמקשן עצמן אלוב, אז הנכלל למדן מצדיק, ואז יוכל להסתכל על יהודו, שריסקל כסיפים טויבים, ולצער אויסיס הטויד על הטויב היהודו, ועל כן צריך כלך לך בסד הבא, כשמאויד אחר רבי אמיתי כזה, אבל אם אין המכיר בצדיק אמיתי כזה, מכל שכן, כשחלק הוא לבחס השולו בעצמו, בעצמו אין הקודש כלל, כאשר ידע בעצמו. והיא מספר, היא מסגוע, והיא מספר, והיא מספר, היא מסגוע, רק בלמדן שלוי, באשר שהיא למדת גודוי זה בכינס אחר שקיצץ בנטיוס כמאפלי בין למדת וצדיק שזה בכינס לסוך הנאסס לסם מובס כמבואי הבא תוהר למד א' אין שם היטב וכל תורי בקדיש שזה בריס שזה אין שימודם ידעי מה שנאסס עם חברוי רק היא ידעי החסרון שלו איך היא יחס בזה רק הם בבד הרוי לא יליסבטו נגד הצדיק ומאס שבכינס מושה שרוי מעצם אויצם נפלויס כדי שוסה ידעי נפלויס את תורי שגילה לוני מסמוך עד וגרוב שבבד ידעי למי ליתן הגדיל הפרוי לו ופרד מושה לבין הביאץ ושוסה כל הפי הדיבה וכוירך על ידי גבוסי חולה כולה וספאי וחכמוסי ודון קו החיים של שקר וגילה פרוי מתוירי של הקלוחה ואומה אמה תלו של מין אחר מין של מין של מין אחר חיד של תחילס פויטה וחילי וכן בייסמולי ספורים עם חג ומזיז וחילי כי כשאין בו אמינה אם האפריד לי מן התוירים הצדיק בבד יכל לצייס לצייס לגמרי מהדס לגלס פונים התוירים שלו כלוכה כמו קורך שחולה כמו שעל ידי זה אבל מי שמאפריד עצמם ממני היא בחינס עץ יובש כי אף הפי שנבל שמחדש איזה חידש אין הנחש בשם עשיס פיידס כלל כמו שאיסו בזו שחידישן שאין הם קדוי הם בחינס רכין לשוב חס השולה וכמו שמבואה אוי, שמבאר בתוירה והיא מקייץ, סימן הדל השם מבחינת שבע שני הרוע, חס ושולם שיהיה בחסיס פיידס, כי יש להצליח בתוירה ולעסיס פיידס באמס, כי כשמקשין עצמו לצדיק הוא אמס. כי אפשר להצליח בתוירה ולעסיס פיידס באמס, כי אם כשמקשין עצמו לצדיק הוא אמס, איך זה דוע, אוי, הלוכה היו זין בחס. כי תלוכת כי זה רואים הכי שיש מן האודם שרואים מהם כמה מן השיגויון ממש שירי יחשתיס ממש ואף פי כן אין המשיגויים לגמרי וכל זה נמשך מניצוי צעדה שיש בוהם שמבינים שלא לצייס מדס לגמרי אבל כשאיך הפוגעים לדעת והבא ונמשך אחר שיגויים וירי יחשתיס שלא יעז נעשה משיגה ממש וזה ידיע שכל איך הכפייה מנוי סף היא משיגה ומי שנחשב ענופה לירי יחשתיס יש לו וירי יחשתיס יש לו ידעם בחירו כמו שאומר רבני זכון את בוחן אך אנחנו נחמון לך בעצמוי לך בעצמוי אוי כמו שאומר לבני זכור לברוך לאחר בעצמוי שיש לו שיגוי מחילה ואחר כך אומר לו אם אתה לא יצא אין אתה משיגה והובן זה מאוד כי גם המשיגה ממש כשמכין עצמוי כשמכין נעשה היטב מכרח להשליך השיגוי מחמס ידו עם כל זה יוכלו אודם לרוץ לרחם על עצמוי באמס וסגר בבמעט מעט דעת במעט מעט דעת ושמישהו לא ידיין על הריח שטיס שיגוי נמסגר בולה בכל פעם הכל בכל חצריק ואמס המרמז לא ירמוזים, ימי בו ידעס, המרמז לא ירמוזים, ימי בו ידעס, בפירש וברמז, ודאחי עצויס טויבויס, ועמיקויס, ותמימויס, וחילי, אשרי שיריחס בוי, כל זה מנימס בסויד כבונה, סספירה שיביא כתחס הכבונה, היא לתאר עצמני, מזיע מסייני, מיריח שטיס וחילי, שכל יעל פי הנאו, על כל הנאו, והוא ונאיתם לטויבס עצמחו לנצח, שתזכה להמשיך לכו הרחמוניס ואמיתי של המעלי גוומס הוא עסק ברחם לכו באמס אבל אתה צריך להמשיך לכו הרחמוניס אבל אתה צריך להמשיך לכו הרחמוניס כי אם אתה לא תרחם לכו מי יחמול לכו וכבר ידיע לכו מרוחו עצם רחמוניס עד שבכוי חוי אגודו יש לו כוח לרחם לכו והוא בן מאוד מאוד יחסנתי סדם אל חבוב או סלמת זין סגרם כי חצר גנאל דרמז
Chomish Yitzah Eitzis V'Das V'Libel Yiskunem Eila Vizburg V'Legash Mimum Memena Shigun Ki Yish Asher Yich Boi Shadei Lalech Neged Yichah Shuklechon V'Echon V'Hubayn Reish Dech And Evinu Nusen Zatzal Yirak Na Namaz Zatzal Tzarek Shira Beni Zalach Nechum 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 Kol hem machmas machloikes hem machmas shrak ich weiß mir ams kavi ki die bitte rebi avrum mit dem nachm ze zahl kommen schon wieder beim sich kita loch es war klar ki shabes bikhin es zahl ich kommen schon bikhin es shem shem bikhin es moide oi bikhin es pera doidois Beginnen ze klulies, dat gewoon in het laatst, gewoon in de ene was aan. Beginnen ze te zetten, poetje, zetten, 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 כי היא ראש בייס, אני ראש והמולכים מכינס מוערי אורם, דמיירן, המיירן, הבייס המקדש של דחו בבוטה ישראל. וכן הירי הצהריק בשבס נפתוחים העיניים, וזוכים להסתכל על עצמם וכל המידס איך יחס בוהם, כי כל המידס נמשוכים מידע לסויד השקיר, ונמשוכים מייסויד הפוש, שבכינס הצהריק, בכינס שבס, בכינס שם השם, בכינס פה, בכינס כנעל, אין שום כזה היתר. זה בכינס פרש הזוכה, שצריך לקרוס בשבס, שקודם פירם, פרש הזוכה, שיזכורן, מלחמס המולקי בכל, שיזכורן מלחמס המולקי בכל דוי ודוי, כמו שכוסיב, וחומו להשם באמולק מדוי דוי כי איקי הכוח לכהן באמולק למחוי שמוע וזכרים אלו אלה מיהל ידי שבס שישמוד כי צ'בריחי כנל כי איקי מלחמס אמולק שבכל דוי היא כנגד שם השם שהיא שם הצערי כי הוא אמס שהיא שם השם כשהיא שם השם כשמוע משיטה בשם הצערי כי אשר הצערי כזה הוא אמס היא הפר והיא היופי והיא שקלו אלם היא אכן הוא אמס שקלו אלם היא בכינס לסוד הפושית בכינס נועה יועץ מאלה מכילי אש ממני נמשוך עם כל הדלת יסוידויס שהיא כלולי יש כל אלומס כילם שכילם נמשוך ממני בכל חיסם נמשך היודוי שיקלוליס קלו אלומס קילם שקילם נמשוכים ממני וכל חיסם נמשך היודוי שכל מי שנכלו בשם ואמס של זה הצעריק שהיא מסתכל על עצמו כל הדל יצוידויס שם כל המידויס וזכה לחסה בתשיבה להשם יסבוך וחילק מבוי שם כדי תניונה סמך זה עליין שם ואם זה הצעדיק הוא אמס שבכל דוי הוי נסגל בו אלם וכל אלם הוי מסקובים אלה באמס הוי אלם כבר מסיקן כי זה הצעדיק יש לו כך לתקן כל אלם אם לא הוי מלימין אם הסטיני נעשוי אבל בכל דוי ודוי יש בכינס מחומויס המולק איקי מלחמת של המולק עם אך שמוי היא רק דייק נגד הצעדיק הוא אמס שזה הזה שהיא הוא ראש בייס כי המולק היא בכינס רשיס תסתרח בכינס רשיס גוי ממולק ועקין כל מלחמת היא רק כנגד זה הראש בייס הוא אמס שכל הדויס נמשוך ממני מבחינס קוידי הדויס מראש כמולק אין הרוצה להילוחם לא יסקוטן לא יסקודו כי אם אם הראש בייס בעצמו אבל מחם שכנגד הראש בעצמו אין לו שום כך להילוחם אימו בעצמו כי זה הצדיק אמס כבר זוכה לנצח לשבו אוס ותכליס כי לא איננה משלו מקלים כי כבר שובה כי כבר שיבה כל התאב וכל המידויס רועס ותכליסון ותכליס השלם שאין שלם סחרו והכניה איבטלה מעצמו זיהם סנוחה שהיא היא זה המסן מולק שהיא הסתרה אחרו והכניעים כאילו מעצמו עד שלא נשאר אצלו שם הכי זרע אפילו כלשהי ועוד הוסיף אחר כך למצוא נפשו בכל יום וקיבל לעצמו למצוא נפשו בכל יום וקיבל לעצמו יסידים כושם ממורים ומובץ בשביל כדי ששמו יסבורך ובשביל עמו יסור ובחילה כן בבד אין לה מולק שהיא רואה שהסתרה אחרו שם הכי זה לילוך עם הצדק בעצמו אכי כל מלחמתו היא רק שמעה בן וזה עוד המחולס בואי זה מחלוק יש גודל מחולס על הצדק הזה שהיא רואה שבאס כדי להחיק יססרו ממני כדי שלא ישיב אל השם יסבורך היודו שהיא רואה שבאס שיש לקוח להחסיק כל הוא אלו מיטב כנל כי כלי בסמו לייק מריצה שיסקוב יסור לכל הרושים שבו אלו אפילו רושים שיש להם חלק בקדישו שהם רושים קשירים קסס ואפילו אם הם צדיקים רק שיש בו המדען איזה חיזס הרע ואין להם כוח לא יציאס לסור מרע לטוי וכן מריצה המולק שכל אלי הרושים יהיה גדולים ומפסומים בשם גודוי בשם גודוי בוילם ויהיה לו הם הסנסס גודוי וכל כמנוס הירוע רק כדי להלם על ידי זה שם הראש בייס ומיתי שהיא הוא ראש כל הרושים שבוילם כי איקי תיקן כל בני עולם שהיא הוא ראש כל הרושים שבוילם כי איקי תיקן כל בני עולם נושיב השם יסבוך יהיה יהודה דייקו וכמו ששמעת מפירה בן יזל נחנך נחמון שיש כמה סדיקים ששיברי
take the tavis of a dani shetam shemis minay. The Eliot sneaky main lohem koch lach seven a son of meat of Kim, koch at Sadiq, Emmis Rosh Bai, so meaty. Shazuk lavatul rabatakas, Vikilkana, Nachm Fager, Kimach, Shain Boshimra, Klala, Kenyash, Koch, Lattak, and Colin of Fushes, Hamakiruvi, may love, Lakshidam, the Shemis Bokhakir, Azem, Skana, Atma, Yosa, Baduva, Shikibis, Humanamulak, Minikatma, Larko, Larachboy, Lahalim, and Hastir, Shame, the Hidir, Ipair, Shalat Sadiq, Emmis Zesh, Shame, the Hidir, Ipair, Shalat Sadiq, Emmis Zay, making Mula, Machlek is good, and was Gavam, Takhilos, and the Hukim Rushim Boylan, Lahak. Kemulik Maritzish Kolowel Miskavi, Leil Yerushim, Apishem, Sleeking Sauce, Krela Hikam, Yatsarika Gudoil, Rosh Bais, Amiti, Kikotak Milos of Rahi Kisu, Matsarika Rosh Bais, Amidia now, Shakot Tikanash, Sisu, Kaloilumis, La Yudai Canal, Sashakuza Vizanam Kokalanak Shunamach Reho, Kamashadosh, and Senizal, Shai Hotik, Zanuva, Sazorikan Klav Malu, Kitsarik Wemis Hirosh, Atanimat Fenime Love, Hem Machina Zuna, Avara Tobius, Zuna Tufa, Latsarik, Zesh, Hirosh Bais, Amiti, Milios Rosh, Mukamaka, Kamashakuza Mishna, Vizuna. The Arias were at the Hirosh the Shialim, Vamulik Tahulos of the Kerch, Tanam Malashim, Kinazun of Negrosh Bais of the Kerch, Elias Nuvis, the Zirkin Club of Malan, the Hanishos, Mem Rushim, and Gubia Ois from the Malan, the Malan Magdish Mamoid, his Ikitok of Mohammois, Oi Mohammois, Beholdoiki, Beholdoi Mechanis, Agila Luvoi, Ali De Rosh Bais, the Zesh Bechinis Mosh Mashir, she had Sadiq Wemes, a good oil, a Malish Beholdoi, Akiko Ikev, Yagde Amachlokis Utsimze, she Bechinis Mohammes and Mulek, she called Moham to the Hastel, Halim, she was Sadiq Zeknav, the Bechinis Machlokis Koder, she slavish Atma Sitra Akro, Bechinis. Klibes haben am Mulek Brusche Brusche Bnei Sochem Koirach Vadus Shoi Tam Chemishim Brusches and Hadruis Brutz la Hakti Shma Malachnis Wichtnis Bnei Bam Shech Leki Kidma Moshe Rabbeinim Kumo Shkus Sham Kriye Moir Ad Shashem Ad Shashem Daike Shrutza Bado Vela Hakti Shma Daike Machu Shem Choyk Mal Rosh Bais Kde La Hasel La Halim Shem Moshe Rabbeinim Shibchinis Rosh Bais Klol Vishoyrish Vishoyrish Kol Toru Akdoishu וזה ששמענו מפי רבי אליעזר נחנת נחמן שבמחס הוי כל עסקו בפי רמצק גם קורא תחילה כי כי הכוח להילוך ממו יעדי שבס שישמו דקית שברי חישי בכינס שם הצער גרמס בכינס אנט שבס דקילי יוים כנל אז זה שאומרים בסני זל, המהלך במיבה ואין ידי מוסה ישעה בסמונה שישי ימם ובקד השביעי ואומר שם שגם בכל שישי ימים עושה לעשות מלוכה כי אם כדי חייב לבד גם ים השביעי שלו עושה מלוכה כדי חייב למען אף כמינה מקדש שבי למי נפקה מין המקדש שבי לקדישה ועבדולה וחילה וחילה כמו שאומרי החבראי לרבי שמעון בר יוחאי אנט שבס תקילי יום אבל בבא נסני ירב נסבב ואורם ואורם נסרב המחלוקת בוילם נעשה קטגוריה גדולה בין התמיד החכום בין התמיד החכומים בעצמם עד שאינו אחד ידי הוא המסלמית היא הצדיק ואמיתי שיח לתק נויסה בשלם את זה המהלך מבין בה ואין ידי המוסי שבס זה אנשים מסיפק מי היא הצדיק ואמר שהיא שבס תקילי יום עדי ניש יסוח לקדש את כל יומים בקדיש השבס אני תעלי שיסוח להם בקילם ויחזיקם קילם ומכין שקדיש השבס שם שם השם שיבחין השם הצדיקים ולא יעשם לוחקים כדי חייב לבד מאח שאין אזריך לדעס והיא יצא לכו אמס לסכול ולוב לצעק נאף שהיא צריך לפרש עצמוי למלוכס וטרודויס ועסקה ואולם הזה ולא יעשה מלוכה רק כדי חיינו בצים של לבד שכל יום יבלה על הבקושה על הבקושה ושכל יום יבלה על הבקושה אבי החיפס על הבקושו והחיפס ושיחפס ויבא כשאבס יצא לכו אמס לסכול ולוב כמבויה שצריך לחפס אבא מאויד יצא לכו אמס שיש לו וכינס ליך נביא שיקה המשוך עשו מין הקדוש שיקלל הכל יעל יודוי צריך לבק שאבא הבא מהשם יסב This coast, this could have started to say, I can't use the last Molokim Krehai, a cheese cream so of Amis, Sarik, a shoe lamb tax, a slime is, shall you the Iki Tikino have a cosmos and a Zerkhizev, he come on a Halak Mimuba, any day Musa Shabbos, Shane Dame, he gets out of Gramis, a Shulam Canal, he took Laksik, Kilometish Shabbos, Laham Kilam Canal, Shabbos, look at Tess, I see the Aleph, look at Hay, I see Tess, the Aleph, he based at Gimel. Im even schicke ich mir gehen muck und beim galim leut es ihr mich habs beim es das sich lasse ich mach gut so war da klein mir es ihr mich sich sie kei beschak schabens ich buch lese ihr wo so ist le schabens in neu vier schabens mit
geen in sadik nas is gram ze kit de lucht vaak in kusha seeken sidiken shat sidiken yoise men khim beis midash kik begin is mal oh in shukh im yatsarik she begin is shabbos she mel la beis midash va ken kamishes bo de ki din de beis midash bin yoav kik shesh bo de she mo khin she ze begin is tsarik she begin ze khle das mal khin she begin is mal oh ki khile bar nach she ki din de beis midash bin yoav okay kol as bo khalas vio nim she khle tsarik do begin is yosef she begin is no yoise me eden nas khile ki kol as vorim kinem shukh im dalit sodish she kinem shukh im tsarik begin knas she begin is no yoise me eden Maske is gewoon knal, kiet zadig, maske in Marawe. In Marawe is de oer, het is een idee zijn. In Tjuchen kan alles boeien, kan alles gesen, maar moet de jood na die het zadig, moet je kussen kilo hem te. Hashem en de kiemen, alle oer, het is voor oedem aim, gila is hier, zadig, scha judoi. Neem zich, kan moet de laske is, es kopne wa domo, ki hier beginnen ze nooit jood te meiden. Naske is beginnen met shami poeder, we gila. Maar ken in Tjuchen kan alles boeien, het zadig, we beginnen ze. En galke jood, het is oewe, is echo, we beginnen ze. We gaan oer, het boeien met zijn, molisch boeien, el Jozef, ki Jozef. Kiosef hier, Shalit hier, Mashmet, Vechilei, Chastanis, Luch Gimel, Aleph, Beis, Kide Luch Zom, Nem Senin Zal, Dovet, Ziv, El Elef, Doi, Shokut, Shbo, Chirut, Zalit, Tena, Teure, El Elef, Doi, Venire, Verua, Shein, Oilem, Eskam, Umar, Venesuna, Le'esem, Meshish, Doiret, Teisha, Meis, Vetesha, Meis, Shiv, Meabu, Babu, Doi, Umar, Vishesulon, Chod, Doi, Doi, Veheno, Aza, Punish, Doi, Vechod, Zay, Wien, Tamiya, Moi, Mikur, Eich, Efshe, Yu, Oilem, Niskaim, Bele, Teure, Alei, Kol, Oilem, Nibir, Elem, Shvila, Teure, Kmashav, Nem Senin Zal, Gavne, Fid, Ibir, Ibir, Senin Zal, Nire, Shemach, Shem, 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 Lichli oil in this kama Yudah Makemil is the total SM Shisha Doros, you might yet sneak and mixture name as Hoy Mikam Hoy Bekam Shatul Akab and Sinus Torah, Elab Doy, Kushlov and Zois, Gustav Lepper, get to Rish, Nusan Sneakim in Kane, Im Hoya Doris Sneakim Shitishoi Rish, Nusan Matarim Yad, Nemo, Hoya Dat Shlosham is Bokhila Lakab and Sinus Torah, Elab Doy, Akh MS on Iran, Shash Sneakim and Mikim, Kway Uba Shah, this Shem is Bokh, the Kimi is called Toyota of Nation Nitno, Koshaman Sennis of Mishnah, Babadagam, Khoda, Bidonim Sum Sneakim, Bidonu Kale, Koshaman Sennis, Zakhanam the Vukha. ואינן כי מחמה, כי מחית עוד אמרי שנמשך זיהמס, הנוחש בעולם שהיא בלבל ומינה, צריך לבל לברר, הזיהם המחודוי בדוי, התחיס מייסם כי ידיע רק הסליקים הקשירים שמחודוי בדוי מבררים, מעט עד שאיש למה בידר, ויסיקן הוולם השלמס, כי דחיינו את נחיינו, צריך שם יצבח לאקד ונחסין את סתוי, עד מעט תיקן הוולם השלמס, שהסליקים שמחודוי בדוי, שיורים לא עבדו בלי נסים את התורה, הם יקם יסו אולם וילם, דידס עשו אולם וימשיך ימינה בו אולם ויורי דלם, בכל די בדוי רס הדרך, ילכי בו, ויזק חי יסו אולם וכל פעם מייסיגים ואבסוילס, מייסיגים ואבסוילס, עד שיהי שלום הבדר, ושלם יסלח אלף דוי, ואז ייתן התורה, ואז ייתן התורה, כשם יסבוך רוצה שלא ניתן את התורה, עד שיזדק חו אולם ושיהיה בטיח שלא יבט לו, שלא יבט לי שים דובה מהתורה, ולא יפה לי בריסה לאולם, כמו שיהיה לאוסי ושביל זה רוצה לאקם, נסים את התורה עד אלף דוי, אבל רואה שאין אולם וסקיים, כן אומר ונסונו אסם שיש דוירס כי רואה שבא ונסן אינו רב מסגב מוכל דו ודוי ועזו פונו שבא דוירס שאוין דין מוכל כמל צעדי כמל ימין אוי סוי אם אחי כינו אוי לממני וכן איך ואם כן איך אפשר יהיו אולם נזכאי מאחר שאין יוירים מהצעדי כשאיקי קימו אולם על יודוי כדי שיהיו לי חסוני בדרך ישורו ויגאל אלו נהיו אמינה הכן חומו השם יסבוך עלי לומו אוי ונוסן לניה תוירה קודם זמן אולה אסם שיש דוירס ואף פי שדיין לא נשנם בורי בירר הוא אמינה הכן בבד יסגב עבדו לקלק גם אחר כך כמו שהוי בכל דוירס ותיקן אוי בכל פעם הרי הצדיק אם שם דילו הם חדוי למשיח אף אפי חן את אמורם לא למשם כי ברחמה ומריבם היגדם נפיע למקו על ידי נסינס התוירה כי על ידי נסינס התוירה זכיני שיש לו ניקוח לחפס כי על ידי נסינס התוירה זכיני שיש לו ניקוח לחפס לבקש שצריק ואמר שבכל דו ודויר עד שניסק למעט סגרם כי כל התוירה סובב סביב הצריק ומעניק שמעניק הדויר קרוס על השם עם מחסינם ומתוסי סגרם ועל ידי זה ניסק למין השלמה אל יזכור לבן השם יזבוך ולא נסינס התוירה אפילו אם היית סליקים בכל דויר שהיו שניתנו והיו יכולים להניג אוי סוני ולהמשיך בוני ימין השלמו אף פי חן לא היו אולם יוכל לזכר עם אחר שלא היני יוינים כלול מהצדק הידי אז גם זה פוני שבכל דוי שחוי כינו לב עד שלא היו לו ניקוי חלחב סוי לבק של כלול והידי שזכינים לקבול לסתר שנסבר אז ישראל ומין הקדוי שסגרם כל שקוז ומין ומשם משה אב דוי וגם הוא ימין אלוהים וכי נמחין סגרם הידי זה יש לו ניקוי חלחב וזה לבק יש עשר צדק ואמס בכל דוי ודוי עד שנזכר לזכור ולא והיו יודוי נזכר לבית הוא אמין המשלם אז כפי עושה אז הוא עושה זמן כפי עושה דוי זה זה מה שאומרים בסני זה על שהתדקד תדקעד 1974 יו אלף דוידס אומן ששונה בכל דוי ודוי ואין אז הפונים שבכל דוי שחוי כנע לצדיק ואמס שסילקן שהשם יצבורך ונוסן התוירה קודם הזמן שירוצו
Shall you die Daki Uliani Titus Wayli, Mashalai Hoy Yholin Alas, are you the Shim Ish Kushish Boilam, Kimi Hoy and Ichnus and Mukam Tumay, Manich Kazevak now, Biki Yay de Kurkat Sadika Gudalamiti, Shishla Kurkla Halas, Kalei, Anushim, Imani Titus, Shinis Dabki Buhem, Bikola Mukavika, Yay de Kurk, At Sadika Gudalamiti, Shishla Kurkla Halas, Kalei, Anushim, Imani Titus, Shinis Dabki Buhem, Bikola Mukamish and Michim, Afinib Imke, Imke Tantakis, Varkain, Kosmanch Udamishdal, Machapes, Mishdal, and Machapes. Is mevakis dat kunnen we niet gemis is dat ik wil oilem ge ik zie je vind hem nu voor mooi de loof me veri wo was pomme ki be kocht zal ik u gelies zal je deed we echt we nach zich echt she as na sham is bukh me kan me ruhi ki ze je taken a koil ja li moi kan in het zit me kan is kwali mas la hay khalim la ala is aid shim u de macher je taken a koil ja li moi kan in het zit me kan is kwali mas la hay khalim la ala is shim u de macher nou a koil be kocht zal ik zal je Daike boe in de eerste zoom genaal, boe die is bezet voor hem hebben, maar daar bezet hem stakel alle hem is verrachen, maar laatst maar de schieven, en Hashem is boeken, maar komen kan ze hier, ik ga ze Hashem nooit samen niet, we looien goede rechten, maar we leren, maar ze peren ze die Hashem is, hij wacht je vanaf toe men, die is Hashem, ze zich om de deur, ze wacht je Hashem is boeken, maar ooit, die is gehuis in de mine, schlijmen bij hem is, maar echt, we wacht je met Hashem is boeken, hij niet, Eich zoch in lamine, we zei izoi, izoi zei tzadik wa emeshi niker ois, kumach kutsev rebeini, zal, she tzadik niker boyaz, boy oz, boy tikpe, nach fege, nach lamach kumon, ki tzadik ki gibo, rakovi she sitzroi, vi az kanumer, avadu se izboch, she zuch in avake, she se shem izboch, hanin lis chois lamine, shneimo, v zei yev, shaki imaide, she yidrashi, vi evakshi, vi chapsi, Hashem vi izoi, ani a tzadik, kumach boi ale el, vaide, ze dai kadoish, nis Hashem, zoch in lamine, shneimo, knal, ich zbich zreich, uch adalai dois lamad heime, Wees mijn boek. Kiteluches ikke eriches. Hagulis aidea machloike. Ala aidea machloikes. Sinus chinam. Kizois hoi boi chreni. Ki aidea ze chura bai sheni. Kimo shomri mseni zichanu buchu vadaan meraka beneni. In marach hagulis aidea ze bioise ki afo pisha. Bab nesani rab yash haba avoin. Ba avoin ois befraab. Bekam abris shumutzi moed Hashem izboch. Yatsa lahavu afo pichena koloi. Mistakan aidea tzadik. Wem shabuchol doish ime. Bisu adruchem kdoishim. Amitim nashivim madachem eruem. Natsaktam kilim achem badu vim espashe da orkoi la roich boi. La hachik moed me tzadik. Wem shesh na koich hazeh. Ki boi da ulav shkurim vkoizvim. Ay viksuvim. Ay ulav yal kolonivim eilav. בחייב דאחס תקיס אש ישלאב שבגדל דוי אש יכנס בוא משמצ פון רייט פון להט פון מחיל קנאב קנאב וכל זה מאחן שאלי שאלי חכמים ביניהם שאמא מני שאמא שהם המנהיגים החולקים הם חכמים שנדלדין יהידון שאמא הבחין אמס תום קנאב כמו שם איקי כך יצהר קנאב יחס יענס דלד יד לקיטה לוח זה בחינס בין המצולים שעשו את אבני נחים בסם בידי שגרם המרג וכמו שאמרנו מסני זה חרם ולבוך הפוצה גיפקי וואם בלילה היא עצה מחיס המחיר של חינם אני אקב לך מחיר לדוירי וסק מבואי כזה בעת הולה כי מרחם הנאו שזה היא הצורה הגדולה מכל הצורה ואה כן צריך לנסע במועד הזה ואיקה דווקא יש על אבן אוסף שגרם יחי במהם עק ומגילה ואיקה הצורה הגדולה מן הכל היא ההסטלקס והיא ההלומה של הצדיקי אמש שנסטלקי נסעל מי בה ונסעני ואין מי אבו בדני כי כל חיית המרג ובכל חיית הלגל שגרם יחי ואיזה מידה שקיים כל עשר ניסיונות שניסייה וסניאס הקודש ברוך היא ממין בקילים יעידה פגם במחלוקס שחלקי המושה ויסלון ניהוליו לשום מידה דבוריו כמי ומכל פשס התוירה המדע מזה כמו שכוסף שם הפוסק ואילוני הוא המושה יעלון ומחילה מכינה אבא וזה גורם כל החיבונות מכינת איקאיר איכס הגולס יעידה המחלוקס על צדיק אמס סגרם שנסטל כניס כדי אלו כמו שירס למעלה סגרם הוא אמס נדדס וכן צריכים לבקוס ולצוק מאוד הזה במר נפש איקאיר פגם מבחינס מחלוקס קודח נעל Aide Akisha Shem the Malamadatum Shesh Lavina Makobu Aide Gasis Vegas, Gasis Vegas, Secho, Ais the Kushakol Echo, the Kuwait Bekuvoid, Kimisha Vata Kvoid, Negat for the Tzadik Wemes, Sheik for the Mukam of Ada Layipo the Oilam, Negat for the Tzadik Wemes, Sheik for the Mukam. Bavadala Yipolo Ulam Afim Yava Ulav Kvo Afim Yava Ulam Mo, Kietzari Kilahui, Babukamukam Shiki, Blakabunis Kvoido, Sagram Shaykhan Shlaya, Shamitim, Kinis Shaykhanitim Timoysam, Ilahui Boy Lirzois is a shame, Gam Sham, Sagram Avul Im Kufites Bekvoidats Moy, Aza Eno Yukolis Kurvla Tzadik, Befrat Atom Doris Wayli, Shanakita Samus Mavisa Mioid, Venishla Hamas Artso, Vakamish Kuvitis Kurvelamis, Vazanois Moid, Akeni Ashley Skurivki Maida, Shivata Kvoid with Nal, Avza.
זה שחוץ בקובה עריה שלא ידיס קורב, אף גם נעשה חולק שזה מכינס מחולקס קורך, שעי די זה אי קורך, קורך, שעי די זה אי כך, יב מריח זה גולס וכנה, וזה שצוי כרים יועז, חוי השם מהוילוני, מהוילוני, ויס בכיסוי עריזה, שצעק היא שממכינס, מה נסע ולוני, אין שם, הרי בכינס הנאו, שהגבירי בכינס לוני, על בכינס מה, כי אורם צריך להיות בכינס מה, שיהיה נחלו ברבי ומס, שבכינס מושה שאומה ונחני מה, שבית הכל ישיסו, אם נחלו בבכינס מה, מושה בכינס הצדיק, ומס היה קודש ותואר בקדישו, נוירו המאויר, ואף בכן ביטן צעצו בתחת, זה ביטן מקושכן וקושכן שענו שם, שכל איך ידע בקומה, בקומה וחתואב, אם ירוי צדו חיסו לעצמו, נזכור ולסדיק אמס בכינס מושה צריך לידע שפליסו, בכיסיסו יומיתי, על כפונים, ולא יצקו ולא כפונים, ויהיה נחלו בבכינס מה, ואז יחל לצדיק להויר בוי גם כן, כי מלא כלורץ כבודו, עד שיהיה נחלו בכינס מולוי, ובכינס איי יחד, כי באמס כאילו אחד, כאילו אחד בכנס, ולם כל מה שהשם נמצא בחבוקם, בין בירידה, בין ביליה, כמו שאין עליה, כך אין נחשב, עליה, כך אין נחשב ירידה אצל לסבוך, כי מלא כלורץ כבודו, אבל חוביץ בכבוד עצמו, אוי ספדד, אוז נעשה מבחינס מו, בכינס לוני, שבכינס דינים, כמו בואי בקסובים הנאו, וכל זה מאחר שקורי חכה ישיסוי, וחוביץ בכבוד, שזה בכינס לוני, כל זה מאחר שקורי חכה ישיסוי, וחוביץ בכבוד, שזה בכינס לוני, שאני חושב שמה כבוד של לוני, כאילו הכל מגיע לוני, עד שחפצים שיהיה לוני גם כבוד, וזה הביטו יראה איזך פסני, חפי יפך הכבוד, כעדי שחפצים הכבוד, בואים לחפוי, זה בישו, זה גדול לו, חס ושלום, כי כל הרי דפח הכבוד, הכבוד ברך ממני, כן יוכל לזכור ולצדיק אמס, ואז בואו לידי חפו, זה בישו, שאימו אבוי נסח מונו אצלון, כי אימי שיצנני ויהיו אבוני, כי אימי שיצילני, כמי שיצילני ויהיה בוי. כי עדיין השם אימוי, כי מלא כלורץ כבודו, מאחר שנשרחק מהצדיק האמס, על ידי שחובץ בכבוד עצמו, וכנעו וכן אוני מבקשם, לילוני השם, לילוני, לילוני השם, לילוני, כי דשם יכול לתן כובה, נכנסתי לסדם, לחבו, ועשית, אין דלת. מונתני לבי יוסף בן אלישע אם ניסה דוי שצורס אבס בויס ולאב צאי ודויק בדיון הישראל שכל פרוניס שבולו אילם שבולו אילם לבוע אלה בשביל דיון הישראל שנמה שמינו זוי סרושי בייס יעקב יקסיני בייס ישראל למסע אבי משפט ויש כל הישור יעקי שירושהו בשוי אחד ישפויתי וחייניו במחי יוירי נביאה בחסד יקסיימי ועל השם ישועני אם זה חשב קיפליין למנטס סגריים מקסומים אלו שמקסומים ביודם כמעשה בודק שיחשי ישראל בנייף אף בכן שקסומים עם מויסים ויח הקודש ביודם כביוכל שרי בשם נביאים כינו יש אמנובי וכידי יאללה שם ישעייני ישמרנו להם שם בקדישו סיפה זוכים בייסו מן הבני ואליקי רב רב מלך זצל שישום מן הבני אליקי רב רב דב בר זלהו שישום בעצמם מן הבני אליקי בעשנתו זלהו שום פקוידשו כמו שיש בקדיש שסדיקים רבונים שייכתים חזרנים בעלבטים חסידים פרישים צנאי הלכס ראי השם סייסו וגולי כמו שיש בקדיש שסדיקים רבונים שייכתים חזרנים בעלבטים, חסידים, פרישים, מצנאי הלכס. יראי השם, יראי השם, מסייסה וגולי, יראי שמיים, מסייסה וגולי. כנגד ממה שיש לסמך מהם, מטומי, כל אלה, בדל המבים, לזה בו התנה, לבני הקודש, בעזור הגדול לבני ישראל. שישגיחי עליהם. לא ידע איך לסנהג בעולם הזה עם צדיקי הדוי ורבונים וחידה והובן. זוכי בייסו עם המאלף, אוהבת הזין, דף עין ה. איך לברוך הנספה של מנג הרע שבכל פינה עם כל יב עיר יש רבי. עם מישהי מכס. עם מישהי מכת של רבי זה מדע בסורה. יפור הפי ולבי חויק על רבי שבעיר החדס.
Tabasura put people in Khoika Rebbe should be a Khiri Shamati Mamori, Mahumi Shoyatam and Midik, Mabani Kudesh, Sarik Mana Rebbe, Yahil Mechem's Lordship, Bamakasus, Murin, and the Kia Kajkushimo, she was human Benny, Su Bashamta, Aladeh Bulach, Eliyal, is Palaminche, Rui at Samidim, Shamakarish, Moid Bilan, Batsoik, Bokhats, Akas, Machinas of Khir Abo, Emir Rui came to Mui, Vishali Pekudosh, Mazev, Amazev, Mesh, Superdich Kotshoi, Aladorish, Yis, Michlam Sheikh, Rushi, Rabunim Kaarbel, Roy. Beim hem yakves gilo min shlayach hu em yalabuni mklulis et pushet ki gonen paid ve di khazgulis im oy tsukh ledart ik bedoy der hazem min in a stap ki stats di kim af pishes hat ikam pum da gats un sarik doy ki ze kol udem vaz bil vaz ye be ms blev to men kele kav ma khishman sarik doy צדק גדול מעלה נשא להיהויה ביהורה נפלויה ותורי מצווס כמו שראיני בין איני פעילויס נשיאויס אל הצדיקים אבל בדור ההרה הזה מאויד צריך לשמוע נשא ואל תאשם אויסי ואל תאשם אויסי שדיברתי עד כוי מה שאין דרכי כך נצטווייסי מחלוי מלאי לחברו חכים השדבונים וכיף למדלת אולף מבייס Ein Mem Amud Beis. Daf Kif Lam Dalet Amud Beis. Ein Mem Beis. Heichel Bruch Wiener Kiddes Kesser Am Alchis Nikre Segraim Kiddes Arutzen Shibze Oren Segraim Nuf Lubav Seni Vyati Yevshul Lalois Kim Yevshul Lalois Im Loi Yevoni Tzadikim Kmini Ma Sheshlam Nishmois Kedoshis Sheshlam Koich Lalois Amukam Abina Val Yideim Tala Am Alchis Wiener Latam Zeh Agulis Mizakev Tam zeh agudis misakev, mizarech ki ein boni mishichal, laalois amadrege zois, ki ish tadaka pone busa betzuan, dahi almo, liyois rav, rabbi, vrosh, veinem mash balatma, defnei koine liyois ein, mamish nashe ki ufa lakoytiyye, liyois mamish bachol tniya katana, vgedoyle alifa shaloylam guni zvoy mitsham, vimina zois, kava lakoy behavo, besimcha, samech bachalkoy, bebitalani, vyeshis shaloy, listurei al yisrael, liyois rosh, vrav, rabbi, gaat op ik zit de machine giet voor Jezus bij Joke bij Amri en Yem loy gemoen en akurish machine Hashem Rabbi Yisru Yisru Hashem te beest fit is min gebleg van maken zieke bruisje je moet het zouden om maken kach shu brich kach is kunnen de machine hier Rabbi Yakmak rabunim kesumsimim bij de zen abdu amine va kates misarich bij de zen abdu amine Okay, it's a good thing to do with the spirit of Yisroel, Bu Minze, Bu Minze, Historis. Ruach is a Bu Minze, Historis, Vashrei. Aber da wird auch gesagt, Emes, es ist ein Ruach, ich möchte mich, ich mein, Avionim, Behe Urois, Behe Urois, Oir Ein Zeuf, Behe Urois, Oir Ein Zeuf. Ich habe Bruch, ein paar Schöpikide, darf ich in den Kreis, Seif, Oir Ein Herr, kvar nibe abashante va kulis tschisin lanish tate shvik sit dem shikh yanu shim shim khanem zatsm shim lebe yim ram matem sabdiyos habe kmo eli hulin kmo eli hulin se vol ne ni nim nerun da fit gemu se vekh ob khoma ma man an nen in anan ben yison bedoyr va akhra ze va shuf vi ufol ze emuni oy tzedike emes man hige mit him wenn im ze man hige shaken im so im haben moid ke albel roy vi vi ke ale hu iluno is klushna va shamte tkhisilani em bibli perik ois perik ois ale ve beis bevale bevade ze emuni am mali shwen ala la binish shmam va kesh ze khale na funem shisilani mit zi poina yatzvim va shakrunim u ele hein ele ashe mit tipes neuge shashem Ein Mal ist in Aschim mit Klippois, Achilles Neuvim, Rachmon, hier zu lernen mit ihm, im Yamoinam, Juchis Virachim, Alam Uni wie Evjoin, wir ziehen ihm im Heilem, er fehlt der Oid Gudoin und mein, kann ich gut sein. Aber Kamar Hashem, Rabbi, Zvim Zilitschow, Rabbi, mir Rabschit, Zitzal Oma, Di, ki konim bis Mashiach, Yisrabe, Kukach, Hashek, Ab Olam, Ad Shalav, U Ir Yisse, Yachtov, im Isha Nachriu, שרב יגיס יחטוב עם אישה נחריו בעגולו אחס רב מבניהו עיר יום יחטוב אין קודש כמוי חילה עד כאן שמעתי מפי וקודש שנאו אשר איש דף ממתס הרב הקודש אסרף מסטרליסק ונו בפה קודשוי אשר הוא בעיניו
Beina Pikicho, Shakarim Bias, a girl, Yem, if it's Sumer Doy, Yem, if it's Sumer Doy, Yimsa Ben, Yimsa Ben, if it's Sumish Yir, Shuim Gemirim. Was a Bucha Shoyman Afshis, was a Bucha Shoyman Afshis, Hasido, Yad, Shuim Yazilam. Etzheim, Aleph, Perik Base, Nifis, Besave, Tamina, Basham, Tiv, Akudish, Helik, Havdal. Echel bruch am nuchem oi lahamon yisur shivak shirachim yim abal rachim she oire lavufam niskashe lezadik o emes min agdisha vlo yiyelo hem niskashe sem nushay erev ra shemanim atzman tzadik vchusid purish vkuda ish yoyshiv misalam talas vtfinin lomi kol yoyim amara atzman shayni yidei klam toit mativ oilam vayin an enemy oilam azeh vashim dova vashem yatsa vasuni mikol eile nige bnei udam vahim rushay doi vahemes kol kach yi behelem in ashamayim We hebben ook een hele mens gemaakt, die is hier bij de grafjes, als je een lam hekken, misschien doen we. En dan nikken, we niggelen, we hebben geen liefde als een kloeus. Als je een lam hekken, misschien doen we, en dan nikken, we niggelen. En dan nikken, we niggelen. Lebochen liboys v'kloyos. Eichel bruch ha-shmois, lishan buf, ma-beis. Chishe teure bedoyrish lefnei bias ha-mashiach, yesh na manhigim ke-ele, shesumim atzma min einei weida. Af she be-emes, tuchi einei em eroises u emes. Shein kvod ha-shem v'toyv v'sidoy l'negre neyem. Shein kvod ha-shem v'toyv v'sidoy l'negre neyem. V'hamoyin uam she-einem yichulim l'hafchin ba-ein sichlam, l'havdi ben o-or v'ha-choshech, l'mshuchim achreyem, v'choshvim she-em ha-manhigim. V'zedu v'kushe, v'zedu v'kushe. Imar l'doyr. Wie heeft het betreft gestig? Die je teuren bedoeltjes met z'n zoon, m'chavu. Schoen ben ik goed, je gehoor ze m'n blinds, gezien m'n leinig, je pa machas, hige, besim, gezien m'n brieg, katschoi, hagi ilo, kreuwe m'n oid, wees man kutsach, achas, boch m'n oid, boom, kiro, je brieg, katschoi, je juzu kriet, m'n schmam, je achsri, mali chusam, baadeni, neki, hagi ilo, nit gis, man, boeven, m'n hige, m'n dereni, je kol echer oima, aniem, loich, adkan, de vroisov, agdoishim, anan, manena, wasrei, alacht kam, kam, doe, ashu, achuchi, gezé, shem, je rachmeni, m'n hevimeni, de betoide, m'n avakudish, m'n katsch, rutinuna, alef, tazhu. Die je teure oile in Amschka groeis, wat die summe saris en ois, waar we een zijn nieuw rabben, echt ze hem rooien. Bedoel ze, wat zich in de siate de smash, la lipo i bas pusam. Die je teure tofschen chuf, om in lama beis. Safe is er chai. Water rooi bedoel, in marushim, shalom hem heme erebra. Geen zucht klop, kobai zoel jiro, belief goed, shalom je beglaal we erebra. We eindoen je te raak, la haus, betoide met filo la shem. En is boyden imoi, bet shivu, bet achninim. שיצא להם עם המים וזדונים, עם הנשויים עלו לי וחילה ועכשיו קודם ביוס המשיח. ועכשיו קודם ביוס המשיח, סדכן ישו העידי, רבי סני זכרם לברוכה, כי הוא אמס תאין הדדס, ושיקרו, ישלג בעלמו, מכיר ומפיע בשם טוב הקודש ותמיד, כי קודם ביוס המשיח יהי, רויב מנהיגים, ורושה יועדה, מיועדב רב. Zo ga je pas het breedje daar kiep gimmel. Zo heb je zat ik daar met al mijn schenen weer. Zo zal bij mijn is pas het midden mijn minnig. Schums kapsi maar ben uchem met de lekker de machrizem. Schie lebi. Chize min eilchem. Schie hier ruil oise iets te lusje geen af op hier. Schatem loim oise mis pala veloim met een raai mis es schie lebi. Ishi mis pala veloim met kruwe bewaarde toe. Is gab imo betoor goe betoor. Achadein een lekkere rebi. Kie lebi nikere zalik zes je dea makisch. Schweerisch naf. Nishmusai kirebi nikre tzadik ze shideya makir shideya imakir shodish nishmusai shakalechod vechod vashab yudin lisais tikin vashab yudin lisais tikin achol ish vish rak mishi yagi ala madrege zi rui shikri ihi b'shem rebi seve pi tzadik umen kifnin alef seve kide luchas yodi lashem chazda min floysov יהודי לה' חסדו ונפלאיו, חסדו ונפלאיו דייקו. כי כל הצורה שעבריה על אלי או אבוה צריכים להודות, יהודי היום יצא בעשו עשידים כל אלוהי ומבורס קידם נמשוך מפגם, שפועג מבצדיק שבכינס פגם עץ אסור, כי מי שזכר לחפש ובקש שצדיק ומס קרוי, שזכר לזכור ולא ועדי זה יזכר למין שלם מכנל, שעדי זה זכר לבכינס חידש הוא אלוהם של אוסי, שזה בכינס עץ אסור ובכינס הענוג ושל השכוחה, ונפלאיו ובכילה נמצא שעדי הצדיק זכר עץ אסור ועל זכר למין שלם אל העם השם יזבוך בשלמס, שהשם יזבוך חידש עשו אלוהם ויש מעין ויוסד אחד שזלומה ויזבוך משכיח בו אלוהם וחלס ויש כוח הפרוטיס וכנל, אבל מי שבוגם בזה דהני שאינם משתעלו לזכור
Wenn ihr der Mahim Chabes im Wacke, so sehe ich, wenn ich es gut ist, war es ein Neufel der Heppe, ich schieße sich nach Chabes in der Wacke, ich schieße sich nach Chabes in der Wacke, ich kann immer, wenn ihr der Mahim Chabes im Wacke, so sehe ich, wenn ich es gut ist, ich bin gut ist, wird hielt der Nova Nord, wie zahle Uden bedarte Kammer, heu im Wacke, im Chabes, im Heu, im Neusch, im Kann, im Seuze, im Wada, wie zahle Uden bedarte Kammer, heu im Wacke, im Chabes, im Heu, im Neusch, im Kann, im Seuze, im Wada, wie im Chabes Kach, es ist Zalik, im Schau, Juda, Juwe, der Kultivkanal, Wada, Jiskan, im Seuze, im Skudew, Elov, im Chabes Kach, es ist Zalik, damit schau wieder über den Kultiv genau war dies genommen so als es gerade weil wie es der Kultiv geht immer schnell wenn der gut ist gut schön mit Tafel mit Tool im gut ist wenn nur immer nur den haben der Wachs haben Moment Golli macht was gar nicht Paul mich soll suchen haben es ist die Gamma schau judam suchen ältes so weil er mine schau judam suchen ältes so schau judam suchen ältes so weil er mine das kochen will das kochen wenn ich fluis ach wenn es gar zusammen soll das ist aber hier die Kirche beginnen soll oder mehr schlaf la wie neu die Kirche beginnen hier mit Doyle ist eine fluis Brier שבכל הבריאה כאילו מראש ועד סוף לא נמצא דובה נפלא יויסה מזה כמו בואי בספונים הימי ומאוד לכל מסקש אין שים דובה בכל הבריאה שיהיה חידש כל כך כמו בחידו שבור השם יסבורך כוח במינו מנושי שיהיה לכוח לעשה סצוין יסבורך עוד למרוס אין הכבוד חס ושלום ואמס יהיה שלהו במשים שיחל שוי של כוח של בחירו ואיקה כוח הבחירו נמשך ואמס יהיה שלהו במשים שיחל שוי של כוח של בחירו ואיקה כוח הבחירו נמשך מהדר הידיעו סוגרם אפשר שאין הידע בידיע סבורי יסבורך Das ist eine Idee, wie diese Bodies brauchen, euer Skavanusoi, weil diese Eheschlöcke bechide im Reus. Wie Hashem Chazoshulam al-Hefech, ki im Leuhäuser misbatteles, kachmiva bei allem Betriefe, ki im Leuhäuser misbatteles, kachmiva bei allem Betriefe, mechte mreinir, am Nussin, Zazal, vein Hamik, so zu reim. Und wie kachmiva mit der Verbein, so chanem lewuche, wa klar, schu udem zuich, lifchoi, rak biu emes, lamita, wenn ich stöcke tun, mir emes, la emes. יש נקידה לקדיש מחלך מיסו שי נקידה סו המינה הקדוש שי דזה בפנים יש נפשו היא דויצה וחובה עצמה אוי ליס כודב לו אמס כי יש נקידה לקדיש מחלך מיסו שי נקידה סו המינה הקדוש שי דזה בפנים יש נפשו היא דויצה וחובה עצמה אוי ליס כודב לו אמס אני לצליק באמס שי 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 כל הלום ועצקו שקוס וצליק סויד העולם וסויד העולם כמו בואי בדיבי חזל ועזה כשי עוד המתחיל יש תויקק ליס כודב לצליק באמס אז זה יהבו לטעם הסיין לו han ich nimmt schul auf he ura schon ich kriege das zeig war zu weit ist er hier sicher ist gab ich steck ist wie ich sie fin wird es sein neues versuche mir ich versuche mir jetzt besteck ist ich sie fin mit seines versuche mir jetzt soll da wurde teil der tour im sein leute einschau das bücher selech luchadalir ositas